שלום, שמי אופיר רודן, בעלים של חברת GSN Equities, השקעות נדל"ן בארצות הברית. אני יזם נדל"ן בשוק האמריקאי מזה 14 שנים ומרצה בפסגות בקורס השקעות נדל"ן מעבר לים, הכולל גם את ארצות הברית וגם את אירופה. עשרות אלפי משקיעים ישראלים כבר רכשו נדל"ן מעבר לים, עשו עסקאות מצוינות, בעלות תשואה משולשת ממה שאפשר לקבל כאן בארץ, עם פוטנציאל עליית רווח לא קטן. הפחד מונע מלא מעט משקיעים לבצע עסקאות שהם כן צריכים לעשות אותם. על מנת להפיג את הפחד מלהשקיע בנדלן בארצות הברית או להשקיע בנדלן באירופה, חשוב מאוד לקבל ארגז כלים עם לא מעט מידע כיצד לעשות את זה נכון, בין אם מדובר ברכישת נדלן בעצמכם או בין אם מדובר איך לא ליפול בפח של משווק שמנסה למכור לכם נדלן כאן בישראל. אני מזמין אתכם לקורס השקעות הנדלן המקיף ביותר שקיים במדינת ישראל, שכולל השקעות נדלן בארצות הברית והשקעות נדלן בספרד, שבסופו של דבר תוכלו לצאת עם כלים משמעותיים לבצע רכישות נדלן בעצמכם או לבצע רכישות נדלן באמצעות יזם מקומי ולדעת איך לא ליפול בפח. אז אם המטרה שלכם היא לעשות כסף ולא סתם לבוא ללמוד, אני מזמין אתכם לקורס הבא שלנו. בהצלחה.